לזרום עם המוח בהתניות אוטומטיות שלא דורשות לטרוח, רק לדייק ולנבוח, להסיט ולסבוח, לאלילי הרייטינג אייטמים בכל הכוח. הכל כבר מסודר לנו בראש, מגירות מגירות, לא, לא ניתן למציאות להפריע לנו לראות שכל השמאלני הוא בוגד, כל ערבי מחבל מתאבד, כל חרדי הוא שודד, כל המתנחלים רצחו את רבין, כל תל אביב טבעונית, כל נתיבות מסורתית עממית, כל הדתיים פרימיטיביים עם ציצית, ועל הדרך מחקו את דרווין. אל תכלאו לי בשום כלום, אל תסכמו אותי בוויקיפדיה. לא נסיק של אלוהים, לא דוס שמדיר נשים, לא גשר בין המגזרים. יישרפו המגזרים, תשרפו דעות קדומות, לכל אחד יהיה סיכוי לכתוב את הסיפור שלו. כי מקור גלוי וידוע מראש, קלישאות קלישאות, לא, לא ניתן למציאות להפריע לנו לראות ש... המזרחי מקופח, כל חילוני הוא כופר מלוכלך, כל אנשים למטבח, כל הרוסים הרוסים על סטלין. כמו כל הקיצים, כל חברי כנסת קופה ששרצים, כל האתיופים רצים, ואלו שלא שרים עם רייפל.